רינג, רינג, הטלפון מצלצל. רינג, רינג, הטלפון מצלצל, והכלב שלגי, זה השם של הכלב. שלגי נבהל. אתם רואים? אתם רואים את הסימן קריאה. הסימן קריאה מסמל, הוא בא להגיד, הוא מדגים, הוא ממחיש, ששלגי נבהל. גם הטיפות האלה, אתם רואים את הטיפות מים האלה? טיפות זהה, טיפות מים, פינג. זה בא להמחיש, זה בא להראות ששלגי, הכלב שלגי, נבהל. אז הטלפון מצלצל, וקפטן הדוק מגיע להרים את השופרת. שפופרת, קפטן הדוק בא ומרים, מרים את השפופרת ומצמיד אותה לאוזן. הוא מצמיד אותה לאוזן ומתחיל לדבר. מתחיל לדבר. זה קפטן הדוק, אתם זוכרים אותו? הוא קפטן ויש לו כובע של קפטנים. הוא קפטן של ספינה. והוא מחזיק ביד גם, הוא מחזיק מקטרת. כי הוא מעשן מקטרת. זה לעשן. אז הוא מחזיק מקטרת וגם שפופרת. ביד אחת הוא מחזיק מקטרת, וביד השנייה הוא מחזיק את השפופרת של הטלפון. הוא מחזיק את השפופרת והוא מתחיל לדבר. אוקיי? לשפופרת, אתם יכולים לראות שלשפופרת יש חוט. אתם רואים איזה חוט? זה חוט שמחובר לטלפון. ככה היה פעם. היום לטלפונים כבר אין חוטים. זה טלפון, יש לנו טלפונים חכמים. טלפונים על-חוטיים. ללא חוט, אין להם חוט, על-חוטיים. אוקיי, בואו נראה מה קפטן הדוק אומר. אני אקרא את זה מהר, ואחר כך אני אקרא את זה לאט ואסביר. אוקיי. הלו? כן, לא. מדבר קפטן חמור הים. לא, הוא איננו בבית. מי מדבר? לא, הוא נסע לפני 3 שבועות. אבל מי מדבר? הלו? עכשיו אני אסביר לאט. הלו, מה זה הלו? הלו זו מילה לועזית. זו מילה שמגיעה מאנגלית. זו לא מילה שהמקור שלה הוא עברית. שבמקור, מההתחלה, שהיא מגיעה מעברית. לא. זו מילה שמגיעה מאנגלית. משפה אחרת, שפה לועזית. לועזית זה כל שפה שהיא לא עברית. לדוגמה, צרפתית, לדוגמה אנגלית, לדוגמה ספרדית, כל השפות. אז פה המילה הלו מגיעה מהמילה hello מאנגלית. אבל בעברית אנחנו אומרים הלו. אז אנחנו אומרים הלו, כן, זה לא. כן, לא. מדבר קפטן חמור הים. זה קפטן הדוק אומר. הוא אומר על עצמו. מדבר קפטן חמור הים. מה זה חמור הים? אתם רואים את הגרשיים? בדרך כלל כשיש גרשיים, זה גרשיים. זה. 1, 2. זה גרשיים. גרשיים מצד אחד וגרשיים מצד שני. זה בדרך כלל שמים את זה
כשיש איזשהו ביטוי או שם. לכן אני חושב שחמור הים זה השם של הספינה של קפטן הדוק. נכון? קפטן הדוק הוא קפטן. למה הוא קפטן? כי יש לו ספינה. אז כנראה שלספינה קוראים חמור הים. וזה שם מצחיק, כי חמור זה החיה שעושה אי-אה, אי-אה, כן, חמור. וים זה איפה שיש את כל הגלים. זה מקום עם המון מים, ויש שם גלים, ויש את חוף הים ליד, נכון? יש את הים, ויש את החול, שזה שפת הים, חוף הים. אז זה ים. ים זה האזור עם המים והגלים. אז חמור הים, אז זה שם מעניין. אז מדבר קפטן חמור הים. לא, הוא איננו בבית. הוא איננו בבית. מי זה הוא? כנראה שהוא מדבר על פרופסור קלקלוס. אתם זוכרים? פרופסור קלקלוס? בכל מקרה הוא, פרופסור קלקלוס, איננו בבית. מה זה איננו? איננו זה לא. זה מילה קצת גבוהה. מילה גבוהה, הכוונה היא מילה שלא מדברים אותה ביום יום, בשפת היום יום. זה לא מילה שהיא בסלנג, כן? זה לא סלנג. זה לא מילה יומיומית שמשתמשים בה ביום יום בדרך כלל. לא, זה מילה גבוהה. זה מילה ספרותית. בדרך כלל זה יהיה מילה שנמצאת בספרים, או גם לפעמים בעיתון, זה יכול להיות בעיתון, אבל בדרך כלל זה לא יהיה מילה יומיומית שמדברים אותה בשפת היום יום. אולי בהרצאות, באוניברסיטה, או בהרצאות, כאילו בן אדם שהוא יותר מלומד, כמו פרופסור, או מרצה, או רב, כן? אנשים כאלה, חשובים כאלה, אז לפעמים הם מדברים בשפה קצת יותר גבוהה, בשפה ספרותית. כאן, בגלל שזה באמת כתוב, זה קומיקס שהוא כתוב, אז זה נמצא פה. זה גם קצת ישן, הקומיקס. הקומיקס הזה הוא קצת ישן, אז אולי גם בגלל זה כתוב פה איננו. אבל איננו, הכוונה היא, הוא לא. הוא לא בבית, הוא איננו בבית. קפטן הדוק נמצא בבית, והוא אומר על פרופסור קלקלוס, לא, הוא לא פה. הוא לא בבית. מי מדבר? מי אתה? בצד השני של השפופרת. מי אתה? מי מדבר? לא, הוא נסע לפני 3 שבועות. הוא נסע, אתם זוכרים נסע? נסע בעבר. הוא נסע לפני 3 שבועות. מה זה שבוע? בשבוע יש 7 ימים. ראשון, שני, שלישי, רביעי, חמישי, שישי, שבת. זה שבוע. יש 4 שבועות בחודש. אז פרופסור קלקלוס נסע לפני 3 שבועות. כמעט חודש. בחודש יש 4 שבועות, והוא נסע לפני 3 שבועות. אז זה כמעט חודש שלם, כמעט. אז קפטן הדוק אומר, לא, הוא לא בבית. הוא נסע לפני 3 שבועות. אבל מי מדבר? מי אתה? הלו? מי זה? מי מתקשר? מי זה? נראה במשבצת הבאה. אז תודה רבה למיילס, ותודה רבה לאינה צ'ורץ, ותודה רבה לחוסה לואיס טוברט, וכמובן לאפריל הרקנס שהיא התורמת הראשונה שלנו. אז תודה רבה לכל מי שתרם, לכל התומכים היקרים שבזכותם התוכן הזה, הסרטונים האלה בערוץ, הם בחינם בשבילכם. הם ללא כסף,
ממש בשבילכם, כדי שתוכלו ללמוד עברית בכיף ובקלות. אז כל הכבוד, תודה רבה לכל התומכים היקרים שלנו. יש עוד המון מקום בקיר, אז בואו תצטרפו אלינו. יש כמה רמות של תרומה, אפשר להצטרף, וכל מי שמצטרף לתרומה חודשית, יכול להצטרף גם לקהילה שלנו בטלגרם. שם אני מעדכן על התפתחויות בערוץ, אני מעדכן גם בווידאוים, עוד סרטונים, שבהם אני משתף מהיום יום שלי ושל התפתחות הערוץ. כמובן גם אתם יכולים לשאול שם שאלות או להציע רעיונות ולהיות חלק מהפרויקט הזה של הערוץ Hebrew the Easy Way. אז בואו אלינו, יש עוד המון מקום. להתראות.